ויש מי שמנסה להתמודד עם האנטישמיות שלו, ליתר דיוק עם השורשים שלה, שרבים מייחסים למה שקורה בקמפוסים של האוניברסיטאות ברחבי ארצות הברית. איתנו אחת מהם, קיילה דולין, רכזת מתנדבים של פרויקט גדעון, של מילואימניקים בחזית. שלום לכם. שלום. אז תסבירי לי מה אתם עושים. אז כמו שאמרת, אני יושבת ראש של קבוצה של כ-70 פעילים. אנחנו יושבים במרכז הבינתחומי בהרצליה. הפעילים שלנו עוברים הכשרה מעמיקה כאן, כדי בעצם להתמודד עם כל דבר שיכול לפגוש אותם בקמפוסים בארצות הברית. וגם חשוב לציין שאנחנו רוצים להרחיב את הפעילות שלנו גם לדרום אפריקה ולקנדה. אתם נוסעים לקמפוסים? אתם ממש... אנחנו ממש מגיעים לתוך הקמפוס, ממש מתעמתים עם אותם אנשים שפשוט מפיצים שקרים ושנאה וכל דבר. ומה זה מתעמתים? מה זה אתם? אתם ממש מתקדשים איתם, או משוחחים, או עושים איזה רמפה ויושבים סביב ומדברים? מה? אשכרה ככה? המטרה שלנו ממש לבוא ולנהל שיח. מי שמעוניין, מי שרוצה, מי שמוכן, אנחנו שם כדי להראות צד אחר וצד אמיתי יותר. מה האפקט של זה? זאת אומרת, האם אתם מרגישים שאתם מצליחים אפילו במעט לשנות דעה של אנשים? אני חושבת עצם האמירה שאנחנו באים לשם ומוכנים לבוא מעמדה שהיא לא מתנצלת ובאה להציג את ישראל ומה זה אומר להיות יהודי כאן, אז זה משהו שלא נראה. הגישה היא תוקפנית, זאת אומרת, אתם טועים, זה לא ככה נענה, שזה בואו תקשיבו, אנחנו רוצים שנייה להסביר לכם, קשה לנו, מה הגישה של הפרויקט הזה? אז אני חושבת שזה משהו בין לבין, מה שאמרת. אנחנו באים עם מוכנות לדבר, מי שמוכן, בשמחה. מה לגבי... אנחנו מתנצלים על הקיום שלנו. מה לגבי להיות אקטיביים? בסוף הזירה היום הכי אפקטיבית זה הרשתות החברתיות. בואי תתני לנו רגע איזשהו אינסייד אינפורמיישן, מה אתם עושים שם, עד כמה אתם פעילים. זה נחמד לצאת לשטח, אבל זאת זירה רותחת. ועוד. אני חווה בעבודה שלי ביום-יום את נחת זרועם של ה-BDS, ואנחנו זקוקים לעזרה הזאת, אז תרחיבי קצת. ואני ממשיכה את הילד, האם האתיטיות שלכם הוא דיווידים או גוליאטים? מה אתם רוצים להיות? דוד הקטן עם המקלח? ממש דקרת את זה מדויק. או שאנחנו נבוא, בוא הנה, אשכרה חבר, אני פה, אז מה, אני בן אדם רגיל, או להיות דיווידית. אני באה להיות קיילה, לא יותר, לא פחות. זה מי שאני. קיילה זה שם יפה. תודה. אני ילידת ארצות הברית, אני עליתי לכאן כדי להתגייס, הייתי לוחמת בצבא. זו נסיכה. היית בקרקל, נכון? אפשר למות, ואני יכולה ללכת רק להראות תמונות שלך. זה היה באמת הדמויות הכי יפות להסברה שלנו, הציון. ועם עיניים כאלה, את הסברה יוצאת. אבל בואי כן תעני על השאלות שלנו לגבי הרשתות החברתיות השטח. כן, אז זה רק לענות על השאלה של מי אנחנו רוצים להיות? רק אנחנו, לא יותר, לא פחות. ולגבי הרשתות החברתיות, אנחנו פועלים ברשת ואנחנו תנועה תגובתית. זאת אומרת, אם יש איזה משהו שקורה, אז אנחנו תמיד שמה כדי לתת תגובה, אבל אני חושבת שכדי להיות פעיל ברשת, צריך להיות גם פעיל בשטח. חד משמעית. אנחנו אוספים חומרים מדהימים מהקמפוסים, ואנשים מדברים הכי פתוח. מימון מאיפה? מימון פרטי. בכסף הדבר הזה. מה זה פרטי? תורמים. כל מי שבי. פרטי. תורמים. כן, בטח מהעולם היהודי. מהעולם היהודי, ואיך זה? השם ה-BDS. מה כוללת ההכשרה הזו? ההכשרה הזו, מה היא כוללת? איתה מי גם? אני וחברה שלי, רייצ'ל קפלן, אנחנו מנהלות את הפרויקט ביחד. התחלנו כמתנדבות שנה שעברה, ראינו מה זה באמת מצריך, אחרי שהיינו בשבוע אפרטייד בקליפורניה. וזה באמת לתת לה... מה זה שבוע אפרטייד? שבוע שבו... אפרטייד? כן. כן. קשור. רק ישראלים לא מתביישים להגיד. כלומר, שבוע אפרטהייד זה רק נגד ישראל? זה מוקדש רק למדינת ישראל. וואו. או, אלוהים ישמור. אז אתם נוסעות לשם, ושם יש כל מיני עימותים בקמפוסים. כמה דיברנו על הקשר בין אנטישמיות ל-BDS? ה-BDS כרגע מופנה נגד מדינת ישראל. לגמרי. כמה משורשיו באמת קשורים לאנטישמיות שאנחנו הכרנו בעבר? השורשים של ה-BDS, של תנועות ה-BDS, התחילו בכלל, במשהו לא קשור בכלל, עם דרום אפריקה. וזה נתפס קמפיין שמאוד הצליח, ולכן רצו להעביר את זה למדינה אפרטהייד כביכול הבא, ישראל. והמטרות שעליהם הם מצהירים, בעיניי מה שאני חוויתי, זה בכלל לא המטרות שהם רוצים לקדם. ברגע שאומרים, white girl, תחזרי לאירופה, ואני שואלת, מה בדיוק הכוונה? ואומרים לי, תאי גזים וגטאות. אני לא רואה בזה קשר לסכסוך שלנו. אבל הם גם מקללים. איך אתם מתמודדים עם קללות ונעצות? איך אתם מתמודדים? אני יכולה להגיד לך שעליי אפילו ירקו. לא רק קללות. מה, היא קשוחת? רואים שהיא קשוחת? יושבת פה ככה. כן, כן. קיילה, תודה. תמשיכי. קיילה, תודה רבה. מי שרוצה להצטרף. תודה על מה שאת. בזמן. היא בריאה. תודה רבה.